רש"י והראש שיש בישול אחר בישול בדבר נוזלי. כל דבר נוזלי שיתקרר, יש בו בישול אחר בישול. דבר מוצק, אין בו בישול אחר בישול. אם זה פעם אחת תתבשל, אפילו אם זה קר, אין בעיה לחמם את זה. אומר אדמו"ר הזקן, שהוא הדין אם הדבר בעצמו מוצק, אבל יש לו רוטב, והרוטב הזה יתקרר ועכשיו הוא יתחמם, יש בזה דין בישול דאורייתא. אז לכן דיברנו על להחזיר מכסה או להחזיר דלת וכולי וכולי, זה אותו דבר, אפילו אם זה מבושל כל צורכו. אבל הנוזל, הרוטב יתקרר ועדיין לא יתחמם, יש איסור לסגור את הדלת, לסגור את המכסה וכולי וכולי. ושניהם זה איסורים דאורייתא. בישול אחר בישול אנחנו פוסקים כמו רש"י, כמו הראש, ובדין דבר שלא מבושל כל צורכו, גם פוסקים שיש בו איסור דאורייתא. עכשיו, כאן בא הרמו עם כולה גדולה, כך כותב, שנהגו שאם הנוזל הזה לא יתקרר לגמרי, במילים אחרות הוא פושר, קצת יותר מפושר, אין בו בישול אחר בישול. ולכן אין בעיה לוקחים עם מצקת מרק לתוך צלחות, אין בעיה להחזיר את המצקת לכלי ראשון, למרות שהמצקת יש בה רוטב, יש בה מרק, ובמרק יש בישול אחר בישול, אז אפילו אם המרק הזה איננו חם כל כך, אבל כל עוד הוא עדיין יותר מפושר, זה בסדר גם. להחזיר אותו זה בסדר. אין בו בישול אחר בישול. זה מאוד מאוד, נחזור למקרה שלנו, עם הבחורים שבטעות לקחו את התבנית של הבשר במקום את התבנית של הדגים, הוציאו, שמו על השולחן. אנחנו צריכים לבדוק א', האם זה מבושל כל צורכו? אמת. ב', האם הנוזל כבר יתקרר? אם הוא יתקרר, הוא כבר לא יותר מפושר, לא להחזיר אותו. עכשיו, כל אלה הם דינים דאורייתא. ממש דינים דאורייתא. תראה מה זה משנה אם זה דינים דאורייתא או דינים דרבנן. אם הוא עושה כל צורכו, אפשר להחזיר אותו, אבל פשוט. אם הוא פותח על השולחן. הכל בסדר. הכל בסדר. עוד מעט נדבר על זה, הכל בסדר. אפילו אם שמו אותו לשולחן. הכל בסדר. אני לא יודע למה. בשלושת אלה אין מה לדבר. בשלושת הדברים דאורייתא. א', שיהיה מבושל כל צורכו. ב', שאו שהוא יבש, או שאם יש בו רוטב, שלא יתבשל כל צורכו, אם יש בו רוטב שלא יתקרר, בזה חובה להקפיד ואין מה לעשות.
אין להקל בשום מקרה. עכשיו, יש עוד דינים דרבנן שלא יראה כמושיב בתחילה. וחז"ל אומרים כך, יש הבדל גדול אם אתה מחזיר סיר שכבר היה על האש, וניכר שאתה רק מחזיר אותו, לאם אתה לוקח דבר מהמקרר ושם אותו על מקור חום. ברגע שאתה לוקח דבר מהמקרר ושם אותו על מקור חום, גם אם הוא א' יבש, ב' מבושל כל צורכו, אסור לשים אותו בצורה הרגילה על האש, צריך איזשהו שינוי. גם יש כל מיני סוגים של שינוי, יש אומרים שהפלטה עצמה היא שינוי, אבל אנחנו נוהגים ששמים איזה מכסה הפוך, או שיהיה שינוי הניכר, אנחנו כך נוהגים. מבנית הפוכה וכולי וכולי, שלא יראה כמושיב בתחילה, רואים שהוא עשה את זה בשינוי. אבל שוב, בדברים דאורייתא אין לדבר. השינוי מועיל על הדין עם דרבנן, שהוא לא נראה כמושיב בתחילה. אז כיוון שאין בזה בשביל דאורייתא, קודם כל זה דבר יבש, ב' מבושל כל צורכו, או רטוב אבל שלא יתקרר עדיין, אז זה אפשר להקל אם הוא עושה את זה שלא כדרכו. מתי אפשר גם כדרכו? זה בתנאי שהוא רק מחזיר את הסיר. הוא לא מושיב אותו בתחילה, וניכר מתוך מעשיו שזה רק חזרה ולא... אז שמעתי מיהודי שיהיה לו רפואה שלמה, אפשר למדוד בוולפה, שהדינים של חזורה קל מאוד לחלק אותם לשלוש קבוצות. יש דינים בגברה, יש דינים באוכל, ויש דינים במקום. א', דינים בגברה. זה שני דינים בעודף. שני דינים באויכל, זה כבר אמרנו, דאורייתא. או שהוא, א', שהוא לא יתחמם, לא, א', שהוא מבושל כל צורכו, וב', שהוא לא יתקרר עדיין. כאן צריך לדעת שזה מאוד חשוב. מדרבנן יש גם אפילו בדובר יובש הבדל אם הדבר יתקרר או לא, מדרבנן. מדאורייתא אמרנו, אין בישול בדובר יובש. ולכן אם אני אעשה שינוי, שאז אני לא נראה כמושיב בתחילה, אני אוכל לשים כל דובר יובש יתקרר, אורז או חלות וכו' וכו', אני יכול לשים בשינוי על ה... אבל מדרבנן, אם אני רוצה לא, לשים את זה ממש בלי שום שינוי, רבנן רוצים שהדובר לא יתקרר אפילו אם הוא יובש, שיהיה ניכר שזה חזור ולא הושבה בתחילה. אז עוד פעם, זה כאן דין דרבנן. יש דין דאורייתא, אם זה דובר נוזלי ויש בו נוזל או נוזלי, או יש בו נוזל והוא יתקרר, אז כאן יש פה מישהו דאורייתא. אז אפילו אם אני עושה את זה בשינוי זה לא יעזור. הדין דרבנן הוא, אם זה דבר יבש, אז אם הוא יתקרר אני צריך לעשות שינוי, לשים אותו בשינוי. אם הוא לא יתקרר ואני מקפיד על שאר התנאים, הזכרנו כבר
שני תנאים באדם, שדעתו היה להחזיר את זה בשעת לקיחתו, היה דעתו להחזיר, ב' שהוא לא הוריד את ידיו מהקדרה, וב' באוכל זה שהוא מבוש של כל צורכי דבר ראשון, וב' שהוא לא יתקרר, אפילו מיובש שהוא לא יתקרר. ג' הקבוצה השלישית היא שני דינים במוקוים, במקום שבו מניחים את הקדרה. א', שזה דבר שלא ראוי לחטות בו, אמרנו שפלטה, עכשיו קל לזכור את דיני החזור, ממש קל, תמיד מסובך לזכור, עכשיו קל מאוד לזכור אותם. שניים זה בגברה, שניים זה באויכל, ושניים זה במוקם הקדרה. שניים בגברה, שלא הוריד את ידיו מהקדרה והיה דעתו להחזיר. שניים באויכל, חושב כל צורכו והוא לא יתקרר. שניים במוקם הקדרה, שזה גרופו או כתומו או קש וגבבה שלא ראוי לחטות, וב' שזה לא בתוך התנור או בתוך הקדרה. יש עוד תנאי שאלתר רבי מוסיף, והמשנה ברורה לא קיבל את זה. אנחנו שאנחנו חסידי חב"ד, אז אנחנו צריכים ביתר הדגשה להקפיד על זה. אלתר רבי, באמת בגמור איזה מחלוקת, אבל אלתר רבי, אם הוא העביר את זה מכלי לכלי, אסור להחזיר את זה. דוגמה לדבר, דוגמה מאוד דוגמה לדבר. יש מקרה, כמובן בשולחן ערוך, שאדם רואה שחסר לו בחמין, חסר לו נוזלים, האורז חסר לו נוזלים. מותר לו להעביר מכלי ראשון א' לכלי ראשון ב' מים. יש לו כבר מחם עם מים, מותר לו להעביר אותם לכלי אחר שנמצא על האש ואין בו מים, כי מה הוא עושה? הוא מעביר ממקור אש אחד למקור אש שני, הוא רק מעביר לו את מקומו. אומר אדמו"ר הזקן, שאם הוא לקח את המים בתוך כוס, הוא לא העביר אותם מכלי א' לכלי א', מהמחם אל הסיר, אלא לקח בתוך כוס, ומהכוס עירה לסיר, זה אסור. כי זה עבר כלי שלא היה לאש. ברגע שזה הגיע לכלי שלא היה לאש, אסור להחזיר אותו לאש. זה לא ההחזרה, זה הושבה בתחילה. צריך להיזהר בזה, חסידי חב"ד, כי כל העולם נוהגים להקל בזה. ממש כל העולם. אבל אדמו"ר הזקן ממש כותב מפורש שלא לעשות את זה. לדידן יהיה צריך ממש להראות מהמחם עצמו על הסיר בעצמו. ולכן כבר יראו שלפתוח את הסיר, כאן צריך לעשות סוגריים מרובעים קצת לא קצרים, כשפותחים את הסיר ומערים עליו במחם, צריך להקפיד שהעדים יתפזרו לפני ששמים את הקדרה מתחת למחם, כדי שהעדים שהם בשרים לא יהפכו את המחם להיות בשרים. להוציא את המכסה, לחכות קצת שעדים מרובים יתפזרו, ואז לשים אותו עם עדים מועטים מתחת למחם, ואז אפשר לשים מהמחם בו. שאר העולם אין להם בעיה, לוקחים ממלאים עם כוס, שופכים כוס, שופכים, אין להם, שאר העולם אין בעיה, אבל לנו, חגים ממל תראה בזה, על זה בדי צריך להקפיד, כן. שופכים מים מותחים מהמחם עצמו, אז עולה המון עדים, מעט תבשיל המחם חזרה.
אז נכון, נכון. אז גם זה, להקפיד שלא יהיה מרחק קרוב. אני קצת יותר אסביר, באמת, הערה נכונה, אני קצת יותר אסביר. מתי המחם הופך להיות בשרי או חלבי? זה, יש שני תנאים, אבל במקרה שלנו מספיק תנאי אחד. תמיד יש שני תנאים. א', שהעדים א', יש בהם תופח על מנת להטפיח, הם מרטיבים על מנת להרטיב, הם מרטיבים דבר אחד, שהוא יכול להרטיב דבר שני, תופח על מנת להטפיח, ב' שהיד סולדת בהם. ככה זה בכל מקום. אבל אצלנו כבר היד סולדת בברז של המחם. אז לכן, גם אם אין היד סולדת בעדים, אבל יש בהם תופח על מנת להטפיח, הם אוסרים. פשוט צריך לשים יד. אם היד נרטבת באופן שיכולה להרטיב עוד יד, זה אסור, העדים האלה אוסרים והופכים את זה לחלבי או בשרי. כן, ולכן לשים את זה במרחק נכון או להחזיר את הנושא. או יפה, להחזיר את המכסה. להחזיר את המכסה זה רק, על המכסה יש רטיבות. ברטיבות יש בישול אחר בישול. אלא אם כן היא לא התקררה, היא עדיין קצת יותר מפושר, אפשר להחזיר אותה. אם לא, צריך לנגב. ולכן, זה קורה הרבה פעמים במרקים. צריך להקפיד בשבת לא להוציא את המצקת מתוך המרק, שמתחילים להוציא מרק לצלחות, וגמרו להוציא, להשאיר את המצקת בתוך המרק. אחרת, אם זה יתקרר, אסור להכניס את המצקת בחזרה. זה אסור להכניס דבר שיש בו נוזלים, המצקת יש בו נוזלים, ולתוך כלי ראשון, הסיר הוא כלי ראשון, בשבת זה מבשל, ויש בישול אחר בישול. אלא אם כן זה עדיין לא יתקרר, אבל אם מחכים, בינתיים גמרנו עם הצלחות, ובינתיים אנחנו מחכים עם המצקת, הרבה פעמים יש ילד שעושה את זה והוא טעה, הוא עושה את המצקת, צריך א' לא לצעוק עליו יותר מדי, ב' לנגב עם נייר, לנגב את המצקת, כבר אמרו גם זה לא להגיע לידי סחיטה, לנגב את המצקת ואז רק להכניס אותה, שזה דין סחר. כמה לוקח עד שהמים נמכרים במצקת? כך שזמן, לא? לא אמרתי שלוקח זמן, אבל ברגע שזה מתקרב, בסדר. מה עם הוספת תבל לתבשיל? אין בעיה, אין בעיה, אין בעיה. זה פלא, אבל אין בעיה, באמת פלא. מה, לפתוח מקצוע ולהחזיק חזרה? כן, לראות מה פלא, קורה עם אתה האוכל? צודק, כן. לא, אם הוא מבושל כל צורכו. אם לא מבושל כל צורכו, הלך. לכן, ברוך השם, נמצאו מכסים שקופים, תבוא להם ברכה. גם הם יודעים, שלראות. בסדר, אני אומר, לפחות יותר טוב מכלום. זה היה סתום, היה הכי בעיה. אנשים חושבים שהם יפתחו קצת, מה זה פתחת קצת? גם אסור לה. זה לא משנה כמה פתחת. זה עדיין מסייע לדבר שלא מבושל כל צורכו. לא מבושל כל צורכו, אפשר לפתח את הסיר, כן, שעל הפלטה, כן, לקחת אוכל ולהחזיק. כן, לא. לקחת אוכל נהגו שלא לעשות על זה, כי זה דין מגיס. למרות שזה מבושל כל צורכו. כן, וזה נהגו באמת להחמיר במגיס ממש. הרי כולם צועקים, הגמרא אומרת שמכסה, בזמן צדיק ב', שמכסה סיר זה דין מגיס. אותו דבר. אם אתה מחמיר במגיס, תחמיר גם במכסה. אבל ניתן להם לצעוק, בינתיים נהגו שבזה מחמירים ובזה לא מחמירים את מחמירים. הסיר לשולחן, ועוד לא מניחים אותו לשולחן. כן, הטלטול של הסיר גם מגיס את האוכל. נכון, הרבה שאלו את זה. אבל בזה, בגלל שזה למשל כל צורכו, לא נורא. מן הדין לא נורא. רק חב"ד מחמירים את זה? לא רק חב"ד, כל הרמו מחמיר. המחבר לא, הרמו מחמיר. עכשיו נחזור לסיפור שהיה לנו עם הבחורים בישיבה.
לכאורה אמרנו שיש, הם רוצים עכשיו להחזיר את התבנית בלי שינוי, והם החסירו מהתנאים כדי להחזיר סיר, אמרנו צריכים להקפיד על 6-7 תנאים, אל תראה בזה 7 תנאים, 2 באודום, 2 בתבשיל, ו2 במוקוי, אפילו 3 בתבשיל, בסדר, כי זה גם שלא עבר כלי, אבל לכאורה 2 בגברי לא היה, 2, למה מה לא היה בגברי? הם א', לא היה דעתם להחזיר את זה, ב', הם הסירו את הידיים שלהם מזה, והניחו את זה על השולחן. אז כאן יש שיטת הר"ן, זה פלא גדול, אבל ככה שיטתו, אמרו שבירושלמי משהו כמותו, הר"ן יש לו ממש שיטה חדשה בדיני חז"ל, הוא אומר ככה, כל דיני חזור נאמרו רק לגבי אדם שלקח את הסיר בערב שבת ורוצה להחזיר אותו בשבת. אבל אם הוא לוקח אותו בשבת ומחזיר אותו בתוך השבת, חזור כזאת לא צריך להקפיד כל התנועה. ככה הם דיברה. עכשיו, לומדים שא' דין הר"ן בוודאי לא דיברו על איסור דאורייתא. אם זה לא יהיה מבושל כל צורכי, ואם זה דבר נוזלי שיתקרר, אין מה לדבר. ומה זה משנה? שיהיה בערב שבת, שיהיה בשבת, לא משנה. זה איסור דאורייתא. זה דבר ראשון. ב', דבר שני, המנהג לסמוך על הר"ן רק בשני התנאים של הגב. היה דעתו להחזיר, לא היה דעתו להחזיר, אומר הר"ן לא נורא. אם הוא לקח בשבת, יחזיר בשבת, לא נורא. היה דעתו להקדירה, היו ידיו על הקדירה, לא היו ידיו על הקדירה, גם אומר הר"ן לא נורא, אם הוא לוקח בשבת, מחזיר בשבת. וההלכה כהר"ן בשעת הצורך. נחזור לבחורים שלנו. הבחורים שלנו צריכים להקפיד שהם לא מחזירים לאש ממש, הם מחזירים על גבי פלטה או על גבי בלך. ב', על 4 תנאים הם צריכים להקפיד. א', שזה לא יתקרר, גם אם זה לא נוזלי, שזה לא יתקרר, על התנאי הזה להקפיד. אמרנו, התנאים באוכל והתנאים במקום מקפידים, התנאים בגברי לא צריך להקפיד. יש 2 תנאים של בגברי. א', אם הגברי היה דעתו להחזיר את זה, ב', אם הגברי לא הניח ידיו מהקדרה. במקרה הזה כל הסיפור, כל התנאים שלא התקיימו זה רק הגברי. באויכל ובמוקים הכל בסדר, זה על גבי התנור, וזה גרופו וקטומו, על גבי בלך או על גבי פלטה. ב', זה מבושל כל צורכי וגם לא נתקרר. רק התנאים בגברי, אומר הר"ן, אם לקחת בשבת והחזרת בשבת הכל בסדר. בואו נראה מתי זה לא היה בסדר, מתי אסור לנו להקל. אם הבחורים היו את הטעות הזאת, היו עושים לפני שבת, ופתאום הם רואים, אז זה לא יעזור. כאן אפילו הר"ן מודה, שאם לא היו יודוב, הוא הניח את ידו מהקדרה. אם הטעות נעשתה לפני שבת, הוא לא היה דעתו להחזיר, אז ברור, הר"ן יחמיר. אני לא כאן רוצה להיכנס, יש כאן ביאור הלוך ארוך, יודוב על הקדרה קצת להקל, אבל לא רוצה עכשיו, זה קצת עניין מפורט, קצת עניין... אבל בכל זאת, כאן במקרה הזה, שלא היה די איתו, אז אין להקל. גם לר"ן. ב', מתי אמרנו אפשר להקל? בנתקרר אפשר להקל, אפילו בנתקרר, יש אמרנו הבדל גדול,
אם נתקרב והוא יורש או נתקרב והוא הולך. נתקרב והוא הולך אסור להחזיר אפילו בשינוי, כי זה דאורייתא. נתקרב והוא יבש, כל האיסור דרבנן שהיה כמושיב בתחילה. אז כאן אם זה נמצא על גבי מכסה זה בסדר גמור. מכסה הפוך או זה בסדר גמור. יש על דרך זה צריך להקפיד, אנשים באמת לא שמים לב, צריך להקפיד גם גם שלוקחים מהסיר של המרק ומערים אותו, אז א', כבר למדנו שאין בעיה אם מערים על גבי נוזל, אפילו קר, אומר אלתר רבי, אין בעיה להראות הנוזל. כל החומרה שאמרנו, דיברנו שזה, המצקת היא נכנסת לתוך הכלי ראשון, זה אסור אם יש בנוזלים, אבל כשאתה מערם מהכלי ראשון עליה, אז כאן אלתר רבי אומר אין בעיה, זה עירוי, אין בעיה. בא הצמח צדק ואומר טוב, ככה רק טוב, טוב להחמיר שיהיה רוב בתחתון. אז אם אני מוסיף אפילו למרק קר מהקדרה, הכל טוב. להקטרה בבטח, גם לצמח צדק, רק לצמח צדק להקפיד שהתחתון מרובה. בשעת הצורך, שזה אפילו אם התחתון מועט, כי הצמח צדק כתב רק טוב, ולא יותר. דיברנו שזה קורה לעתים, שרואים שהתפוחי האדמה לא מבושלים או משהו אחר לא מבושל מספיק בסיר, בליל שבת או אז קודם כל כבר אמרו שאסור באיסור דאורייתא להוציא דברים מתוך הסיר עם כף. זה מייגס. מייגס בדבר שלא יתבשל כל צורכו, זה איסור דאורייתא. וכאן זה פסיק רישא דניחא ליה. פסיק רישא פירושו תוצאה הכרחית, פסיק רישא תוצאה הכרחית, שנוחה לו. אז זה ממש דאורייתא. ההיתר היחיד, וזה הסכימו פוסקים להקל, זה להעביר את זה לצלחת. אתה גם מערב, ברגע שאתה מעביר את זה לצלחת או קערה מהסיר, אבל לא מצינו שחז"ל אסרו עד כדי כך, רק בעושה עם כף. לקחת מכלי ראשון כשיש מה שלא יתבשל אם זה לא לאש. הורד עם האש? לא, אין בעיה אם זה מבושל כל צורכו. אם זה לא מבושל כל צורכו, אפילו שזה לא על האש. כן, לא משנה, האש זה הבדלים קלים, הבדלים קלים על האש שלו. הבדלים קלים. מדאורייתא זה תולדות האש במשל. יש, איך זה, כל מיני עניינים, נראה כמבשל, דברים כאלה, לא, שאנחנו, דין דאורייתא אותו דבר. יש
למרות שזה קובע ברכה לעצמו, הרבה נזהרו בדבר גוש, דבר גושי כמו חתיכת קוגל או תפוח אדמה, דבר גושי שלא מעורב עם מרק, שלא לשים לידו סלט או משהו לא מבושל, כי לדעתם דבר גושי יש לו דין של כלי ראשון. לעניות דעתי, זה לא כאן המקום עכשיו להתייחס לכל הסוגיה, לעניות דעתי זה חומרה גדולה, ממש חומרה גדולה. אם הוא מתכוון לזה, מי שמחמיר עוד אפשר לשמוע, אבל אם הוא לא מתכוון אין שום בעיה. אפילו באיסור ביתר ארוך דעת מיעוט, אפילו סליחה בדיני איסור והיתר, זה דעת מיעוט שדינו שהוא מבשל לדעת מיעוט, מפליט ומבליע אבל לא שהוא מבשל, ובשבת להחשיבו כבישול ממש זה חידוש גדול. ובפשטות, למרות מה שמביאים מהקונטרס האחרון, אדמו"ר זקן לא סובר ככה. אז אם אפשר לשים מה שכן, הם צודקים, שאם אני לוקח את הקוגל מהתבנית שלו ושם בצלחת שלי, אז זה עירוי מכלי ראשון, ובזה הוא מבשל. עירוי מכלי ראשון מבשל. לכן שאני לוקח אותו ושם בצלחת, אני צריך להקפיד שהצלחת שלי נקייה מאוכל. כאן באמת יכולה להיות בעיה. אם אני שם סלטים אחרי שהוא נמצא בצלחת, זה בסדר. אבל כל עוד אני רק לוקח אותו מהכלי, ולא כל כולו היה בתוך הכף, רק חלק קטן, ולא יצא מהכף, עכשיו אני שם אותו לראשונה בכלי, עכשיו יש לו דין עירוי מכלי ראשון, הוא מבשל. אם כולו היה בכף, אז הכף כבר... כן, יש להקל. אז הכף כבר נקרא כלי ראשון. לא, הכף נקרא כלי שני. כף כלי שני. כן, יש לי סלט מבושל בצלחת. מה? סלט שהוא נוזלי כזה, כאילו בדבוך נגיד, שזה מבושל, אבל זה קצת לח. תראה, אז עוד פעם, יש בישול אחר בישול בכלי, אבל מכיוון שהוא נוזלי, אז ממה נפשך על החומרים. אם המוצק שבו אין בו בישול אחר בישול. לא, אין. שהסלט מוצק, כן? זה סלט מבושל או לא? סלט מבושל, אבל הוא... אני מבין, ממה נפשך אני אומר. הדבר היבש, אין בו בישול אחר בישול. הדבר הלח, אין עירוי על דבר לך, אומר אל תראה. ומטוגן, ופה... האמת היא, נכון, לא, באמת, אני צריך לדקה, נכון, אל תראה במודה, שזה שאין עירוי על דבר לך, זה שהדבר העליון הוא נוזלי. אם הדבר העליון הוא גוש, בזה אל תראה במודה, נכון. שיש עירוי גם על דבר הלך. נכון, אז גם על מטבוחה, נכון. נכון. אז באמת אם אני לוקח, נכון, אני מתקן. שבאמת, מה? וחצי שמטוגן? כן, אותו דבר, יש בו תופח על מנת להטפיח. אז לא להביא אותו ישר מהתבנית. זה עירוי, זה דין עירוי. כשאני מביא אותו ישר מהתבנית, היא כלי ראשון, ואני מביא ישר מהתבנית, הוא יוצא הרי מחוץ לכף או מחוץ למזלג, אז הוא דין עירוי, הוא מערער. זה שכיח באמת שטועים ולא שמים לב. כל זה כמובן שהיה צולדת בו. עכשיו,
צריך לזכור שלמרות שחז"ל הבדילו בין דבר שמצטמק ויפה לו לדבר שמצטמק ורע לו, מרק לדוגמה נקרא מצטמק ורע לו, כי הוא מתהדר, הוא מאבד נוזלים, אבל גזר או וכולי הם דברים שמצטמקים ויפים להם, אבל בנוגע לדיני חזור אין הבדל, זה פלא. אפילו במה שמצטמק ויפה לו מותר להחזיר אותו לאש, פלא, זה פלא. כל עוד הוא נאכל, אפילו מצטמק ויפה לו, מותר לשים אותו על האש. כמובן, תנאי שזה גרופה וכתומה וכו' וכו', אבל בזה אין בעיה. ובזה אפילו להעביר אותו כי מדאורייתא אין בו דין בישול. הכל זה חשש דרבנן, הדין של ההבדל בין מצטמק ורע לו מצטמק ויפה לו, זה חשש דרבנן שמא יבוא ויחטא. אבל עצם הבישול, הבאתו זה פלא, אבל ככה מוסכם לכל הפוסקים, שאין בזה דין בישול נורא. אני מקווה שהעניינים הובנו, וגם החלוקה, באמת צריך להגיד לו תודה, שהוא מחלק את דיני, תמיד זוכרים את דיני, כזאת חלוקה ברורה, גברי, אויכל, ומוקי מקדי, ממש חלוקה ברורה, אז כוח.